This 5-minute video presents some key basic traditional karate principles, including posture, breath control, muscle action, applying pressure and ground reaction, continuation, body dynamics, and kime. These are deep subjects that require long-term study and training to become natural and thus effective. This video is just briefly touching on these big subjects as a short introduction. במובן הזה האנרגיה, הכל תנועה היא בעקיפים indirect, never נשאר, אלא pressure, reaction לחץ, יותר לחץ, יותר תנועה תנועה, כיוון שלנו ויש לנו body dynamics rotation, vibration, shifting עכשיו, צריך צא ולמד, זה לשנים, להבין להפנים, לעשות יעיל, להביא ליישום אני לא רוצה מוח, תודה על היד, כבר אני חזק, בריון כוח שלי מול כוח שלי זה הפוך עם השני, אני לא מסתמת לכוח פיזי אני שוכח מהיד, אבל אני מחובר את המלכת, חמש דעת, יציבה, שיעור בפני עצמו אני מדבר על יציבה, נשימה, כוונה, מגייס למרכז אוקיי, סביב עמוד לשידה לחץ בבסיס תנועה ואז רוטיישן, סיבוב איפה? לא, תפעיל שום שיר מיותר תן דוגמאות, קאטו וכנל many many different, same principle נשימה לנשימה פרשת מלחץ ללחץ מקפיץ לקפיץ מילים שלנו אני מלא לאט נשימה נשאו לי מס נציג קצת אובר מושן אתה בחוץ לבד לא סטופ, דוגמה לא טובה עד כל היה קפיץ היה קוטנר, אבל שחררתי this is cool I missed the reaction I have potential for reaction but I let go I missed it now I need to start a new זה אנשים mentally, physically הכל מוכן, set רק נשאר לשחרר נשימה היא מוגבלת תבדקו trust me, תבדקו נשימה מוגבלת אי אפשר לדעת שירי הגב הם לא פונקשיונליים קשה ליצור לחץ לכן אם יש לנו ציר אתה חושב פה ציר ואתה זה לא בשירה הציר פה בעצם הזמן פנים לא זה כי אם אני עושה את הדבר הבא אני עושה את זה אז יש יותר משקל נכון, פרוריטציה אתה מתאים? כן, עוד משקל משקל אבל זה מה שיש יש זאת אומרת, יש המשקל והמסה שלי אני לא יכול להגביר הבעיות שלנו זה להגביר על ידי כוח חיצוני לחץ לבסיס וכוח עוד כן, לא משהו, עכשיו אני רוצה לגייס את השירים שלי בצורה מלאה ליצור לחץ, בגובה. עכשיו, בלתי לחץ.
זה חשוב גם להתנאה ואנרגיה וגם בסוף אם אנחנו דיברנו על קימה impossible קימה קימה קימה